עם בו אביב. כתבה ריקי זקן. השיטפון הגדול שייך לאתמול, אביב בדרך, קצת קריר, השמש רוצה לנשק, ענן מסתיר. השיטפון הגדול שטף הכל, את העלים שהרוח העיפה אתמול. והשמש סולנית נהדרת, שיר חדש היא מזמרת. ראיתי את הגשם מהחלון, ראיתי את השיטפון. בלי פחד קראתי לשמש מתוך אפלה, שאלתי מתי היא מעפילה. שמש בואי, קראתי לה, והשמש לא יכולה לצאת כל כולה. השמש מציצה לה מתוך אפלה. ראיתי את כל הפרחים נסגרים, עוצמים עיניים. ראיתי שכל הפרחים זקוקים למים. גשם חזק בא מן השמיים, מבעיל את הפרחים הקטנים. השמש תבוא והם יהיו פרחים שמבינים. כל רגע נהנים, מנוחת החורף מדומה, במנוחה כולם גדלים, את אהבת הגשם בשקט מקבלים. ראיתי פרחים שמבינים שהם צומחים, גם כאשר הם חושבים שהם נחים. ראיתי פרחים שנפתחים. חלחלים על מי אגם, נגעתי בפרחים כולם, וחיוך להם חביב, עם בו אביב. השיטפון הגדול שייך לאתמול, באביב גם אני אהיה ילד גדול. קראתי לשמש, קראתי לה, שמש, את גדולה. חג מקושט בפרחים. כתבה ריקי זקן. בחג אביב אצא לי מקושט וחגיגי, אל הגן קורא לי חברי. הגן מקושט בפרחים צהובים, והגן מקושט בפרחים לבנים. נטפס על הגבעה, מלמעלה נשקיף, אל הגן קורא לי חברי. ובגן כולם יצאו להתרוצץ, חיפושית ופרפר וקרפד מקפץ. אגן מקושט בפרחים כחולים, אגן מקושט בפרחים סגולים. ואגן מקושט בפרחים.
יום אלוף, כתבה ריקי זקן. יום של חג לי, לא נורמלי, מטורללי. יום של שמש, רוח ים, כיסא נדנדה, הנה אני, שם. נדנד בנחת והשיר פה מקיץ, שר ומקפיץ. הנה שיר מוכר לי, לא נורמלי, מטורללי. שר לי, שר לי, יום של חג לי. כובע מצחייה ושמשייה, קרם הגנה שקוף, מרוח על כל הגוף. הביטו, איזה יום אלוף.